טוב רבותיי, קצת הפרשת שבוע, הגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק, קט עמוד א', שם מספרת על שני על אנשי סדום, ומלמדת את האדם איך לא להיות כאיש סדום. שלושה עוונות עיקריים, אחד, זה עוון הזימה, כן? הכוונה, גילוי עריות, כן? משכבי זכור, ונשים, וכל הדברים האלה, אלה שגורמים שהקדוש ברוך הוא כועס. ועוד דבר, עניין של ממון, בעבירות שבין אדם לחברו, שמשקרים בגלל ממון, הכל עושים בשביל ממון, אין ערכים בשביל ממון, נגמר הערכים, זהו, כשמגיעים לממון, זהו, מותר לגזול, מותר לגנוב, זה צריך להיזהר. התורה לא סתם מספרת לנו על אנשי סדום. התורה זה ספר הוראה, רבותיי. ספר הוראה ולא ספר היסטוריה. ספר הוראה איך אדם צריך להיזהר ובאיזה אבונות. והדבר השלישי זה כפיות טובה. כמו שהפלא יועץ כותב, שמי שעשו לו פעם אחת טובה, צריך תמיד להכיר בטובה הזאת. תמיד. ואם הוא לא יכיר בטובה, כתוב לו יעמוש רעה מביתך. זאת אומרת שיהיה לו רע בביתו. עם הבעל, ריבים עם הבעל, ריבים עם האישה. פעם אחת חברה עשתה לך טובה, או חבר עשה לך טובה. פעם אחת, רבותיי. ואתה לא מכיר לו טובה כל החיים שלך. אתה צריך לעמוד לפניו. אבל נגיד שאדם לא יעמוד לפניו, אבל יכיר לו טובה. יאהב אותו, יגיד לו תודה מדי פעם. זוכר שעזרת לפני 50 שנה? תודה רבה לך. אומר הפלא יועץ, אם לא יעשה כך, וימוש רע מביתו. כל ימי חייו. כל החיים יהיה לו רק רע. הגמרא אומר, איתנו רבנן, אנשי סדום עיניים חלק לעולם הבא. קט עמוד א', סנהדרין. אנשי סדום עיניים חלק לעולם הבא, שנאמר באנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, רעים בעולם הזה וחטאים לעולם הבא. בעוון ג' העוונות אלה, אין לו, לא, אדם צריך לבדוק את עצמו. אין לו, לא, עולם הזה ולא עולם הבא. אמר רבי יהודה, רעים בגופם, זאת אומרת שטופי זימה, אוהבים את הנשים של האחרים, אנשים אוהבים את הגברים האחרים, וכל המצעדים של השטויות האלה, אין של נשים, שולחות עם נשים, גם של גברים או שולחים עם גברים. רבותיי, זה אסור. זה אסור. צריך להתגבר על התאווה הזאת, מה לעשות? כמו שאסור לגנוב, יש לנו תורה, יש לנו ספר הוראה. הדברים האלה אסורים. אסור ללכת עם נשים נשואות, אסור לגוע גם בבנות רווקות. תתחתן, תפקס את הראייה רק על אשתך. ואז אתה תאהב את האישה, ואם אתה מסתכל בכל הסרטונים האלה וכל הדברים האלה, ודאי שאתה לא תסתכל על אשתך. סיפר לי בחור שמאז שיש לו את הוואטסאפ הוא לא יכול להסתכל על אשתו. הוא רואה כל מיני נשים, הוא לא אומר ואומר איזה מחלה, אני לא יכול להפסיק. גם אם תגידי הרב להפסיק, אני להפסיק. כי אני לא יכול. מחלה. אני צריך להיזהר לשמור את העיניים. לפקס את הראייה רק על האישה, והאישה תפקס רק את הראייה על הגבר שלה. ואז לא יהיה בעיות. לשמור על תרת המשפחה. רבותיי, צריך להיזהר מזה מאוד, ובממונם, כמובן, בעבירות שבין אדם לחברו. נכנסת לבית מלון, הכנסת ילד קטן, אולי צריך לשלם על הילד, איך תשאל? פתאום הוא עובר על כל איסורי התורה, ועושה שקלה וטריה, למה מותר להכניס את התינוק? האם מותר לקחת סבונים? האם מותר לקחת שמפוים מהבית מלון? יש כאלה לוקחים גם אגבות, גברים, יש להם הרבה. רבותיי, פתאום עוברים על כל איסורי התורה. בשביל מה? בשביל 25 שקל מגבת. או בשביל איזה שמפו קטן שעולה שקל וחצי. מוכרים את העולם הבא שלהם בשביל שטויות. הגמרא אומרת, רבותיי, על כפיות טובה. תנו רבנן, אנשי סדום לא נתגרו אלא בשביל הטובה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא. ומה כתיב בהם? התורה הקדושה שלנו
אומרת לאדם, תיזהר להיות כפוי טובה. אני רוצה להקריא לכם את הגמרא. תנו רבנן, אנשי סדום לא נתגרו אליה בשביל הטובה שהשפיע להם, השפיע להם הקדוש ברוך הוא. מה כתוב שם? ארץ ממנה יצא לחם. זאת אומרת, היא הייתה ארץ שבעה. היה שם הרבה אוכל. ותחתיה נהפך כמו אש. במקום זה, נהפכה כמו אש. הקדוש ברוך הוא הביאה להם אש, גופרית. מקום ספיר אבניה ואפרות זהב לו. האפר שלה היה זהב. היה הרבה שפע. היה המון שפע. כל אחד היה צובר ממון. לא היה חוסר, רבותיי. ומה שכתוב שם, נתיב לא ידעו עית. לא, אף פעם נכנסו גנבים לסדום. לא שזפתו עין היה. לא חפרו אותם מרגלים. אף פעם נכנסו מרגלים. לראות הארץ. כדי להרוג את כל אנשי סדום, לקחת להם את הנשים. פעם זה היה ככה, רבותיי. שולחים מרגלים, רואים שהארץ טובה, יש הרבה כסף, יש הרבה ממון. נשים לראות בסדר, הורגים את כולם. לוקחים את הנשים, את הילדים לעבדים, ולוקחים את הכסף. לא ידריכו בני שחץ, לא דרכו בסדום אף פעם חיות רעות. תראו איזה קדוש ברוך הוא בירך אותם, בהתחלה. לא עדה עליו שחל, לא באו עליו הרעיות אף פעם. לא היה, באו אליהם הרעיות, אף פעם נכנסו הרעיות. תראו בגמרא, שואל לקח תינוק, כן, מהמרפסת, יש כל מיני מקומות כאלה ש... אמרו על שן סדום, וכי מאחר שארצנו היא ארץ ממנה יצא לחם, ואפרות זהב, ואפרות זהב, למה לנו עוברי דרכים? למה לנו להכניס אורחים לביתנו? למה לנו שיבואו אלינו עכשיו אנשים מצדקה ויחסירו בממוננו? למה לנו עוברי דרכים? שאלו אין באים אלא לחסרנו בממוננו. עכשיו יבואו יתפקו לנו על הדלת, אפשר צדקה. יבואו כל מיני מהישיבות, כל מיני אנשים, ישים לך קופת צדקה, מה אתה? בואו ונשכח תורת רגל מארצנו. בואו נתאכזר לכל אלה שבאים אלינו. כל אורח שיכנס, אנחנו נגרום לו שהוא לא ירצה להיכנס לעולם. וגם הוא יספר את זה לכולם. וככה לעולם לא יכנסו כל מיני... לך תדע איזה עני אחד יהיה גנב, לך תדע מה יהיה, יבוא מחר גנוב לנו את כל הכסף. מעבר לזה שאני נותן צדקה, ככה הם חשבו. אז בעצם, אני מחסיר בממוני. רבותיי יקרים, דרש רבה. הגמרא ממשיכה. מאי דכתיב, אנה תאותתו על איש, תרצחו כולכם כקיר נטוי גדר התחויה. תראו מה הם היו עושים של ממון. לא רחוק מה... כן? מהעולם האירופאי, כן? בואו נראה. מלמד שהיו נותנים עיניהם בעוברי דרכים שהיו בעלי ממון. ומושיבים אותו אצל קיר נטוי. היו לוקחים איזה קיר, הולכים ליד קיר נטוי. ודוחין אותו על הקיר. כן, היו מה עושים? היו עושים אותו ליד הקיר ודוחין אותו. הכוונה דוחין אותו, הכוונה את הקיר, היו מצד שני. ולאחר שמת, באים ונוטלים את ממונו. עוד אחד ניתן, דרש רבה. כן, הגמרא אומרת, חתר בחושר בתים, יומם חיתמו למו, לא ידעו אור. מלמד שהיו אנשי סדום, נותנים עיניהם בבעלי ממון ומפקירים אצלו הפרסמון. כן, מה הם היו עושים? היו הולכים, נותנים את הממון שלהם, שמים בתוך הממון, בתוך הקופסה של הממון, הפרסמון. לפרסמון יש ריח מאוד חזק, וככה הם היו מניחים אותו. היו שומרים, כן, אנשים היו שומרים על הממון שלהם, כן, כמו בנק.
היו פעם היה אנשים, כן? והיו, היה להם כמו בנק, היו שומרים על ממון של אנשים. אז זה מה שסדום היו הולכים, והולכים לארצות אחרות ככה, לא אצלהם, חסכיה, לא אצלהם. ושמים את המפקינים, את הכסף שלהם, כמה שקלים, או שמים, נגיד, 150 שקל או יותר, ובתוך הקופסה היו שמים הפרסמון, והיו אומרים לו, שמור לנו על הדבר הזה. הוא לתומו היה שם את זה בכספת, ולהפרסמון יש ריח חזק, וככה הם היו יודעים איפה הכספת. תראו איזה חכמים. כן? לערב, ככה גמרא אומרת, היו אנשי סדום באים ומריחים את הפרסמון, שהוא בבית גנזיו, והיו באים וחותרים וחופרים שם ונוטלים את ממונו. היו באים מחוץ לבית, חופרים את ממונו. אברהם רבותיי הפוך מהם. הגמרא מספרת שאברהם היה איש חסד. איש חסד בעלי תורה. תראו איך משתמש אברהם במילה שהוא רואה את שלושת המלאכים. הוא רואה את השלושה המלאכים שנדמים כערבים. כן? ומה אומר להם? תשימו לב. יוקחנה מעט מים כן? יוקחנה מעט מים וישענו תחת העץ. תחת העץ. ויקחה פת לחם. בהמשך הפסוקים. מה זה יוקחנה מעט מים? היה צריך לכתוב ואתנה לכם. כן? אני אתן לכם מעט מים. אני אתן לכם פת לחם. למה אברהם משתמש במילה יוקח? ואקחה, אני לוקח. היה צריך להכן, הנותן, כן, בעצם, כן, אברהם בעצם, מה הוא עושה? הוא נותן. אז למה כתוב, יוקחנה מעט מים? היה אומר להם, אני אתן לכם מעט מים. בשביל נתינה, לא לקיחה. מה, אברהם לוקח? או, ואקחה פת לחם. תשימו לב הפסוקים שם. ואקחה פת לחם. מה זאת אומרת, ואקחה פת לחם? ואקחה פת לחם. ואני אתן לכם פת לחם. מה זה וקחה? וקחה זה אני לוקח לעצמי. אלא רבותיי צריך לדעת שבמעשה החסד אסור לנו להיות כמו אנשי סדום. למה? כי אנשי סדום חשבו שהם מחסירים עם ממונם. אדם שנותן הוא צריך לדעת שבעצם הוא לוקח. הוא לוקח עולם הבא. הוא גם לוקח בעולם הזה עשר כדי שתתעשר. צריך להבין שהנתינה היא רק לעצמך. כשאדם עושה מצווה, הוא פותח את ההיכל של עץ החיים. הוא בעצם מקבל חיות מכל מצווה. כל מצווה שאדם עושה, צריך להבין את זה ידי כתב. כל מצווה, תפילין, הכל. אתה לא עושה את זה אצל הקדוש ברוך הוא, לא צריך את זה. אתה עושה את זה בשביל עצמך. יוקח נא. אתה עושה בשביל עצמך. אתה מניח תפילין, אתה מתחבר יותר טוב לקדוש ברוך הוא. התחברת לקדוש ברוך הוא, קיבלת חיים. התנתקת, קיבלת מוות. אתה עושה מצווה, אתה מקבל חיים. אז כבר יש לנו את החיים. מעבר לזה שאתה מקבל שכר עולם הבא, שאומר לך, תשמע, טוב, נו, עבדת בשביל עצמך. אבל אני גם אתן לך שכר. למה? כי התאמצת. כי בדור קשה כזה התאמצת. רבותי היקרים, אני רוצה לספר לכם סיפור. מה זה מעשה חסד? יהודי אחד נכנס לרב הקדוש, רבי אברהם ישוע אשל מאפתא, היה קודש קודשים. היהודי הזה בכה לפניו. רבנו הקדוש, אני ממש מיואש. אני חייב לפריץ אלף רובל. הוא מאיים להרוג אותי. ואם אני לא אשלם לו עד סוף החודש, אין לי מושג מאיפה להשיג את הכסף. הוא אמר לי, הוא מהם להרוג אותי, אם אני לא משלם לו את כל הכסף, הוא הורג אותי, אין לי מושג, אני לא יודע מאיפה להשיג את הכסף. בבקשה תעזור לי. הרבי מאפתא לקח חתיכת נייר, כתב עליו משהו, נתן את הפתק לאיש המסכן הזה, אמר לו, קח את המכתב, שם מהר לוורשה. תמסור לפלוני איש עשיר, כן? הוא הבנקאי שלי. כתבתי לו שייתן לך את הסכום שאתה זקוק לו מהחשבון הפרטי שלי. טוב, העד עלי הזה, הצדיק הזה, הלך לוורשה. העני הזה, שחרב לפריץ כסף. הלך אל העשיר, נתן לו את הפתק.
והשיר אומר לו, סלח לי כבודו, מותק, אני מכיר אותך מאיזה מקום. הוא אומר לו, הרב הקדוש מאפתא שלח אותי אליך. הוא מוסר לך דרישת שלום, ואמר לו, תן לי 1,000 רובל, לצורך העניין, 200,000 שקל. בתוך החשבון שלך. הרבי מאפתא, אומר לו, עשיר לעני, הרבי מאפתא, שמעתי עליו פעם, פעמיים. אני יודע שהוא צדיק, אבל מעולם לא פגשתי אותו. וכל שן שלא ראיתי אף פעם שהוא הפקיר את בידים המון. טוב, זה בדיחה. קח איזה 1,000 שקל, עוף לי מהעיניים, כמו שאומרים. 10 רובלים הוא נתן לו. נעלב הישב, ופרץ זה בכי. אומר לו, תשמע, אני הולך לבית סוהר. הילדים שהולכים לעמוד, הולכים להרוג אותנו. הרבי אמר שתיתן לי 1,000 רובל. זו שאלה של חיים ומוות, תעשה לי טובה. הוא מנסה להתווכח, העשיר תורק לו את הדלת בפנים, ומה יכול לעשות? כשחזר לרבי, סיפר לו, אמר לו, אפטר, הרב מאפטר אמר לו, לעני, אני מצטער, אני ממש מצטער. אל תאבד תקווה, יש לי עוד ידיד בעיר ברודי. סע אליו, קח את 1,000 רובל. שב הרבי וכתב לו כמה מילים למישהו אחר. הוא אמר לו, אני סמוך ובטוח שהוא ייתן לך את הכסף, לא לדאום. נסע אני הזה מסכן משם לברודי עוד 6-7 שעות, עגלה וסוס, דפת בדלת של האיש העשיר ואמר לו, הרבי הקדוש מאפתא שלח לך דרשת שלום, הוא מבקש תיתן לי 1,000 שקל מהחשבון שלך. היהודי הזה אומר, מה? הרב מאפתא? איזה כבוד לקבל ממנו דרישת שלום. האמת היא שמעולם לא זכיתי לראות אותו, אבל אני יודע שהוא אחד מגדולי הצדיקים. ואם הוא אמר שיש לו חשבון אצלי, בוודאי הוא מתכוון שהוא סומך עליי, איזה זכות יש לי. תראו, שני יהודים, כל אחד רואה את הדברים. הכניס העשיר תעני לביתו, הכיל אותו, השקע אותו ונתן לו 1,000 רובל. כך רבי יהודה. כך רבי יהודה, ותגיד לרב מאפתא שיברך אותי. זכות גדולה היא למלא את חפצו של הרב הקדוש ולתת לו את הכסף. רבותיי, היהודי שלנו היה כל כך שמח. הוא רץ בחזרה לרבי להודות לו, פרע את חובו וניצל. רבותיי, תקשיבו. מהיום שנתן העשיר מברודי את 1,000 הרובלים, העסקים שלו התחילו לסגשג במידה כזאת, וזה נאמר על זה, יוקח נע. הוא עשה את זה רבותיים של עצמו, אשר כדי שתתעשר, שמעת לצדיק, שמעת, לא התקמצנת, נתת כמה שקלים להניש שבא בפתח, אתה לא יודע, אולי יציל אותך ממוות. נמשיך את הסיפור. ביום שנתן העשיר מברודי את 1,000 רובלים האלה, העסקים שלו התחילו לסגשג. תוך זמן קצר נהיה מיליונר. לעומת העשיר מברשה, שפשט את הרגל, הבית שלו נשרף, כמה חודשים מצא את עצמו, מתלטל מעיר לעיר לקבץ נדבות. יום אחד הגיע עשיר, כן? הגיע אותו עשיר לשעבר לאפתא, הוא מסכן, הוא בא עם כמה עניים, כן, העשיר הזה שלא רצה לתת את הכסף. בא עם כמה עניים, אתם יודעים, פעם הם מתקבצים עניים והולכים מבית לבית. נכנס לחצרו של הרבי ועמד שם בתור, עם כל הקבצנים שם, לקבל נדבה. כשהרבי עבר וראה אותו, לקח אותו הצידה ואמר לו, שלום עליכם, ידידי. אני זוכר שהיית פעם עשיר גדול. אומר, כבוד הרב, אני אף פעם לא כל כך מכיר אותך. הרבי אומר לו, בוא תיכנס אליי, אני רוצה לעזור לך. אני רוצה לעזור לך יותר מנדבה חד פעמית. האם פעם שאלת את עצמך, למה נהיית עני? האיש החל לבכות, רבי, הלוואי והייתי יודע. הבית שלי נשרף. אני מתייסר בשאלה הזאת כל כך הרבה פעמים. מה עשיתי שקיבלתי עונש כזה? זה לא ממש עונש, אמר הרב מאפתא. תגיד לי, אתה זוכר איזה איש אני שביקש ממך איזה 1,000 רובל בשמי? האיש ירר כמה רגעים ואמר לו, כן, אני זוכר. אמרת לו שאין לי חשבון בבנק שלך, נכון? אמר לו, אוקיי, ככה אמרתי לו. אז תרשה לי לגלות לך מה קרה בשמיים. בטרם ירדתי לעולם הזה, גם אני וגם אתה.
דע לך כאשר עמדה הנשמה שלי לרדת לתוך הגוף, שמעתי את קולו של הקדוש ברוך הוא אומר, אם תזכה תהיה רבי גדול, והרבה עניים יפנו אליך לעזרה, ועל מנת לדאוג לכולם אתה תהיה זקוק להרבה כסף, לכן אני רוצה לעשות אותך גם עשיר, כדי שתוכל לתת צדקה לכל הפונים אליך. אמרתי לו הרב, המאפתא אומר לו, לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מתחנן מפניך, אני לא רוצה להיות טרוד בכסף, לא ישאר לי זמן ללמוד תורה, אני אשמח לעזור, כן, לעסוק בעזרה לנצרכים, אבל תיתן לי את הכסף ישירות. תבחר לך אנשים שיתעסקו בכסף שלי וישמרו עליו. ואני אשלח להם כל מי שפונה אליי לעזרה. הקדוש ברוך הוא הסכים. וכאן סיים הרמי אפתא. אמר לעשיר לשעבר, דע לך ידידי, אתה נבחרת להיות אחד הבנקאים שלי, ולשם כך נהיית עשיר. אבל ביום שבא אליך האיש המסכן בשמי, וסירבת לתת לו כסף מהחשבון שלי, מעלת בתפקידו, לכן ירדת מנכסיך. ובעיר ברודי לעומת זאת נמצא אדם ששמח למלא את מבוקשי. לכן הוחלט בשמיים למנות אותו בנקאי שלי במקומך. האיש היה עמום ושבור, רבותיי. הוסיף הרבי ואמר לו, אבל אתה יודע, שהעוני גובר לצערי יותר ויותר עניים באים אליי. לכן אני זקוק לעוד בנקאי נוסף. ואתה איש מוכשר לעסקים. האם אתה מוכן לשוב להיות הבנקאי בשבילי? רבותיי, זה הצדיק מול האנשים. אבל כל אדם שמקבל כסף, הוא צריך לדעת שהוא מקבל את זה מהקדוש ברוך הוא. הוא הבנקאי שלנו. הוא נותן לנו את הכסף. צריך לדעת להשתמש בכסף ולעשות חסדים. אין כסף. לפעמים אין כסף. אל תעשה חסדים עם כסף. אז תחבק אנשים, תאהב אותם, תעזור להם. תלמד אותם תורה, תזמין אותם לשולחן שבת. יש כאן שאנשים חילונים מסכנים. כן, אנשים נוח להם שאנשים באים לאיזה ארוחה והולכים, כן? אם זה בשכונה זה בסדר. אבל אומרים, טוב, בא הנכד עם הילדים, מה עכשיו אני אכין לו מיטות, או ההורים, מה אני אכין להם מיטות? שילכו אחרי הארוחה. זה אסור. חסד של אמת, רבותיי, עם כל הלב. הזמנת אנשים לשבת חילונים, סדר להם מיטות, שעשו איתך את כל השבת. אל תיתן להם לחתוק, כיף לך לדבר עם אנשים. שיהיה לך חברה להעביר בערב שבת. אתה רוצה להזמין אנשים להחזיר בתשובה, תזמין את כל השבת. אם לא באים זה משהו אחר. אבל, רבותיי יקרים, אנחנו צריכים לעשות חסד. חסד של אמת. וחסד של אמת זה לדבר עם אנשים אמונה. לראות את האדם השני. לאהוב את האדם השני. אספר לכם עוד סיפור אחד קטן וזהו. לרבי יצחק מבורקה היה חנות מקולת קטנה. תראו מה זה איש חסד. זה לא היה מקולת רגילה, כי זה... רבי יצחק מבורקה, בעל מופתים היה. כשהיה נכנס אליו יהודי לקנות דג, הוא היה מביט בו ושואל, אתה בטוח שאתה רוצה לקנות אצלי דג? דע לך, יש כאן עוד כמה חנויות שאפשר להשיג, כן, דג מעולה, למשל, כן? חנותו של פלוני בן פלוני, ככה הוא שולח אותם לחנויות אחרים, לחנויות אחרים. הוא היה מסביר ליהודי איך להגיע לשם. ואכן, כן, הרבה פעמים הלקוחות היו שווים על עקבותיהם, והולכים לקנות בחנות אחרת. רק אם הלקוח היה מתעקש, אמר, אני רוצה דווקא לקנות אצלך. אז הרבי יצחק היה מוכר לו. יום אחד פתח יהודי חנות מקולת בדיוק מולו, מעבר לרחוב. זה מאוד ידיג את רבי יצחק, למה? הוא לא חשש שיתמע את הפרנסה שלו, אלא להפך. שמה? וכדי שהתחרות תהיה הוגנת, החל רבי יצחק להקפיד שלא לפתוח את חנותו, אלא בזמן שגם שכנו פותח. ומאחר שעבור קרא משקים קום, קרא לו פעם שהלך לדפוק בדלת של בעל המקולת שממול. וקרא לו, רבי, השעה מאוחרת, כדאי שתפתח את החנות, אנשים באים לקנות. ורק לאחר שפתח הבן אדם את החנות, גם רבי יצחק היה פותח את שלו. אחרי כמה שבועות הבין רבי יצחק מבורקר, שהתחרות לא הוגנת, יהודים מעדיפים לקנות אצלו, אוהבים לשמוע את התורה שלו, ויודעים שיש ברכה בסחורה שלו. וכשראה הצדיק איך שכנו מביט בעיניים קלות על הבאים לחנותו,
כולם הוא מסתכל כל הזמן על החנות, אפילו שהוא פתח אחרי. נסע רבי יצחק מבורקה את עיניו כלפי מעלה ואמר, ריבונו של עולם, אני לא מוכן שתפרנס אותי בדרך שגורמת צער ליהודי אחר. ולמחרת סגר את החנות. רבותיי יקרים והצדיקים, לראות היהודי האחר, זה מה שלא עשו אנשי סדום. אין בממון, אין בניאוף. לקחת אישה של איש אחר, זה לא דבר פשוט, הרוס כל המשפחה, בגלל הנאות השטותיות שלך, והריגושים שלה, כל מיני שטויות הורסים משפחות, תאמינו אני מטפל בזה, זה לא דברים פשוטים. הרס משפחות, מעשה שטות, למה? לגנוב כסף, למה? אתה רק 70 שנה פה, 35 שנה אתה יושן, 10 שנים אתה אוכל, 5 שנים שירותים, כן, עוד כמה שנים אתה מבלבל את המוח, יש לך כמה שנים כתובות ללמוד תורה, 3-4 שנים רצופות, נצל אותם, תהיה שמת, תבוא לעולם הבא עם ספר, עם ספר שכתבו עליך, ספר נקי, כמובן אדם שחוזר בתשובה, אז הספר שלו נמחק ומתחילים מחדש. אז רבותיי, בואו נתחיל, שלא חלילה נהיה כמו אנשי סדום, שהנקודות של סדום יעלמו מאיתנו. יהי רצון, תזכה, אמן כן יהי רצון. חזק וברוך אביך, אני...